Hey guys, different הסבירה. היום היום נראה לי יום רביעי, לא רביעי, חמישי, סליחה. אוקיי, יום בה' זה יום חמישי, נכון? יום ד' זה רביעי. עכשיו השעה 4:24. עכשיו השעה 4:24. עכשיו השעה 4:24 דקות. 16, 22, 24, 16, 24, 4:22. בואו נראה לך קצת. הנה טוטולוטו. שם נכון, אתם רואים שכתוב משהו, אולי אתם לא רואים כל כך, כתוב שם טוטולוטו. טוטולוטו, לא טוטולוטו. טוטולוטו. מלא. אביגיל, מי כותב דברים? תכתיב. אמרו לנו שיש לי נופע. אתם רואים פה בריכה, כאילו לא בריכה, ים. מה לעזאזל כבר? מה לעזאזל כבר? שום דבר. וואי, מה אני עושה? מה עושים?